אנשים סוגרים שידוך, שידוך. עם מה? לפי מה? לפי הדמיון. מסכנה הלכה להיפגש איתו. אמרו לה שהוא בחור משהו, משהו, משהו. אבל אמרו לה, תבדקי. הגיעה לפגישה 1.80 מטר. חליפה, עניבה אדומה, נעליים ארוכות, שפיציות. רק ראתה את ההופעה שלו, את החגורה, עור נחש, והבזם של ברזל, כזה עווה. רק ראתה את איך הוא נכנס את ההופעה שלו, אמרה, מה? הגובה הזה יהיה בעלי? וואו, וואו. רבותיי, היא כבר, זהו, היא כבר נפלה בפח. לא שאלה שאלות, לא כלום. עכשיו, תוך כדי פגישה הוא אומר לה, את רוצה אולי לשתות משהו? יו, אני לא מאמינה, אני לא מאמינה. הוא מציע לי לשתות, אני בהלם. הביא לה פחית קולה עם גזים, העיף אותה יחד עם הגזים באוויר. זהו, תראו מה קורה כאן מהדמיונות. אין, הגברת נפלה בפח, אין לו לא תוכן, לא מידות, שום דבר אין לבחור הזה חוץ מההופעה שלו, וזהו, והגברת נפלה. התחתנה איתו, היום היא לא יודעת איפה לשים את עצמה. איפה? רק דבר אחד היא יודעת ממנו. מה מזג האוויר? מאיפה אני מכיר את הסיפור הזה? פעם אחת הייתי באיזה חתונה, אני לא אשכח את זה. הייתי אז בחור צעיר, והייתה שם קלה גבוהה. מה זה גבוהה? זה לא מילה. והחתן הגיע לה לכתפיים. גבוהה ענקית. והיה שם יהודי אחד, אני זוכר את זה, שכשהוא הגיע לחופה והוא ראה שהקלה כזאת גבוהה והחתן בקושי מגיע לכתפיים שלה, אז הוא אמר בקול, לפני שהתחילו את החופה, אני זוכר את זה עד היום, תשאל את הקלה מה מזג האוויר. אני זוכר איך שהקהל הסתובב אליו, שמו אליו זוג עיניים, תתבייש לך, תתבייש! זה חתן וקלה, במקום לדחוף, לעזור, להרים, אתה עוקץ מתחת לחופה. בן אדם עוד רגע אומר, הרי את מקודשת לי, אתה יורד עליו? זה מלבין פני חברו ברבים. קיצור, העולם נחלק לשניים. מעט מאוד אנשים, לפני כל צעד, היה איזה בחורצ'יק אחד, נפגש עם מישהי, הגיע לפגישה, הוא חיכה לה, הוא ישב שם הראשון, ואז הגיעה המשודכת. בחורה, פשי, איזה הופעה. אין, אם אתה לא מחזיק חזק, אתה מתבלבל. נכנסה לשם, התיישבה, ערב טוב, ערב טוב, אבל זה היה בחור שאמרו, שהוא הזהירו אותו, קיבל הדרכה, שכל, תבדוק. אמר לה, ערב טוב, כן, שלום, שמי כך, מה שמך? את למדת? אמרה לו, לא, לא למדתי. יש לך אולי מקצוע? לא. אין לי מקצוע. אבל נראית סוף הדרך. אין לי מקצוע. אז הוא אומר לה, אז מה את עושה במשך היום? אומרת לו, נחה. נחה. אני במצב של מנוחה. אז הוא אומר לה, ומה את עושה בזמנך הפנוי? בין מנוחה למנוחה, בזמנך הפנוי, מה את עושה? אז היא אמרה לו,
בזמני הפנוי אני אוכלת או קונה בגדים. אז הוא אמר, אני שומע, יפה מאוד, אז את ממש מעסיקה את עצמך, שלא יהיה לך זמן פנויות. כן, אני משתדלת או לאכול או קניות. זאת אומרת, אני שומע, קלט, זאת לא בשבילי, לא בשבילי, אבל לא שלח אותה צ'יק צ'ק, נתן לה עוד כמה זמן לפגישה, בצורה יפה דרך ארץ, הודיע שלילי לשטחן. השטחן אומר לו, מה אתה מדבר? אתה לא תמצא כזה דבר. אומר לו, אני יודע, זה בסדר. אדוני היקר, זה בית. אני הולך להקים בית. זאת צריכה להיות אמא של הילדים שלי. אני רוצה שהיא תהיה חברה שלי לחיים. צריך אישה עם שכל, עם הבנה, עם עומק, שעושה משהו עם החיים שלה, עובדת, מעסיקה את עצמה. נחה. מה זה נחה? אבל תסתכלו איך העולם נראה, ככה העולם נראה. כואב הלב, אבל אנחנו עדיין בדרך, עוד לא הגענו לכלום. זה המיוחד שיש כאן.